לא מבין איך עליי להתמודד ללא אורך. זה לא מובן לי איך זה הציווי שלך. זה לא מי שאני. אני לא רציתי בזה. אני נרדף עכשיו כמו חיה. מה עשיתי רע? אבוד אם אברח אך עמוד אם אשהה. אפסיד בכל צד כל כיוון שאפנה. לבדי בעולם האם זה גורלי? אלוהי, למה זה נטשת אותי? נאחז בך בכל כוחי, בעודי נמלט מהגורל. שוב על הלא נודע. אלוהי, למה הולכת שולל? מה רצית ממני בכלל? אני רוצה להמשיך את חיי. כשהאופק לוט באפל, נא היה כוכב מאיר בלב, עד ששמש תעלה אליי, שמע קולי. כשנאבד ונטעה תהיה לנו אור, תפיח תקווה עלינו תשמור, מלך מלכי ישראל אלוהי. אלוהי, אתה תמיד תהיה לצידי, לא נטשת אותי בדרכי, נמלטתי מגזרת הגורל, שוב אל הלא נודע. אלוהי, לא מוותר עליי, איתך יש תקווה וחלום. מה ביקשת? שתביא לנו סוף סוף שלום. אלוהי, אתה שומע אותי? אתה שומע